עכשיו לקמפיין נגד גירוש המסתננים. שלשום סיפרנו לכם כאן בטור הלילה על הקשר שבין הקרן החדשה לקמפיין הזה באמצעות עמותת זזים שמלווה את מכתב הטייסים נגד הגירוש. אבל שימו לב לפוסט הזה שמפרסמת אתמול הקרן החדשה, ישראל מחבקת את הפליטים, כך כותבים שם, על רקע תמונה של האונייה אקסודוס. 1947, נזכיר, אותה אונייה ועליה אלפי ניצולי שואה שלא הורשו להיכנס לארץ על ידי הבריטים. מרגש לראות את הסולידריות ונקיטת העמדה הברורה הזו נוכח ההיסטוריה של העם היהודי, כותבים בקרן החדשה. אנחנו עם שר הפנים לשעבר גדעון סער, שלום לך. שלום אמיר, ערב טוב. מר סער, המסתננים כפליטי אוניית אקסודוס, להסתיר מסתננים כמו אנה פרנק, ההקבלה הזאת לשואה שאנחנו שומעים יותר ויותר בימים האחרונים, מקובלת עליך? להגיד שהיא לא מקובלת זה לשון המעטה, זאת חרפה, זה זילות השואה. האוכלוסייה הזאת היא לא אוכלוסייה של פליטים. אני יכול להגיד לך כמי שקיבל החלטות על בסיס חוות דעת של הוועדה המייעצת, שכוללת אנשי משרד החוץ, משרד הפנים ומשרד המשפטים, שרק מיעוט קטן של אותו ציבור ענק של מסתננים בלתי חוקיים שנמצאים אצלנו, הוכרו כפליטים, וכמובן שהם זכאים להגנה של פליטים. כל השאר הם מאגרי עבודה, פשוט מאגרי עבודה שנכנסו לארץ באופן בלתי חוקי. והעובדה היותר מדהימה זה שרוב המסתננים בכלל לא הגישו בקשות מקלט. לכן לבוא ולצבוע את כולם כפליטים ולנסות לנגן על העצב הרגיש הזה והכואב הזה מתולדות עמנו, זה דבר חסר שחר. אתה היית הראשון, מר סער, היית הראשון שביקש לנסח את אותם כלים משפטיים שיאפשרו להתמודד עם התופעה הזו כבר לפני כמה שנים. וניסינו הרבה, נכשלנו, הגענו לנקודת הזמן הזאת. נועל הרחקת מסתננים שפרסם משרד הפנים לפני כמה ימים, יש בו את הכלים המתאימים כדי להתמודד עם המציאות הזאת? קודם כל, תרשה לי לחלוק עליך במקצת. הרחקנו עשרות אלפי מסתננים. רק בשלושה חודשים אחרי הקמת חולות, מינואר עד מרץ 2014 בתקופתי, בשלושה חודשים הרחקנו 4,000 מסתננים, ועשינו דברים שמדינות מערביות אחרות לא הצליחו לעשות. הקמפיין שהיום מתנהל נגד כביכול גירוש הפליטים, הוא קמפיין שבעצם בא למוטט הכרעה של שלושת הרשויות, גם המחוקקת, גם המבצעת וגם השופטת. כי כל פעם באו והתהדרו בהחלטות של בגץ, וכעת כל הסיסמאות על שלטון החוק כנראה לא תופסות, כאשר הפסיקה לא מוצאת חן בעיני אותם אנשים שמנהלים את המאבק עבור המסתננים בארגונים שונים. כן, אתה יודע, עושה רושם שכל השיח גם קצת יצא מפרופורציה, בעיקר בגלל העובדה שלאנשים אין באמת מושג באיזה תנאים מתקיים הגירוש הזה, מי מגורש, מה מקבלים המגורשים, איזה מנגנון מפקח על כל הדבר הזה. כלומר, זועקים גירוש, עושים את ההקבלה לשואה, ובעיקר מפגינים הרבה בורות ביחס למה שמתרחש כאן באמת, או עתיד להתרחש בעוד קצת יותר מחודש. זה נכון, אבל צריך להבין, המתווה הזה להרחקה שכולל גם סיוע כספי לאותם מסתננים שהמדינה נותנת, הוא שר אחרי בדיקות דקדקניות של היועץ המשפטי לממשלה, גם בית המשפט העליון. כולם בחנו גם את מידת הביטחון בהרחקה לאותה מדינה שלישית על פי ההסכם. ולכן אין לזה יסוד. אפשר, אני יכול להגיד לך שכמי שקרא אין ספור בקשות מקלט, שברבים מהן לא נעים לומר, היו שקרים וסיפורים שאין להם שום קשר למציאות, כדי לזכות באותו מעמד כאן במדינת ישראל. המדינה התנהגה יותר מבאומניות, לא סתם הם הגיעו לפה מרחק כל כך ארוך, דרך מדינות אחרות שדרכן הם עברו, ואפשרה להם לעבוד ולשהות פה שנים ארוכות על אף שנכנסו לפה בניגוד לחוק. התמודדה עם התופעה בהתאם לכל הכלים המשפטיים. המדינה חייבת לגלות את הנחישות הזאת, ואני מגבה את הממשלה בכל הפעולות שלה להתמודד עם התופעה. אוקיי, שר הפנים לשעבר גדעון סער, תודה רבה לך על הדברים. תודה רבה וערב טוב.